השבוע ה-17 למחאה נגד המהפכה המשפטית. המונים מפגינים ברחבי הארץ. המפגינים שיצאו לרחובות בפעם ה-17 נוטטים הערב תמר שהם נחושים להמשיך עד שהמהפכה המשפטית תרד מהשולחן. במקום שבו דורכים על איורים של שופטי בית המשפט העליון, במקום הזה זה אובדן דרך. הם לא יעצרו, חייבים להמשיך. כשאני מגיע להפגנות אני מרגישה בבית. רק אם נקים כוח חזק ממול, רק אז נצליח לעצור אותם. במקום שבו נוכחים התמונות של שופטי בג"ץ, בקרוב יתרשו גם לקלוט אותם. בחודשים האחרונים עיקר דמה של הנשיאה חיות ודברי הבלע, ההכפשה, ההסתה והשנאה שנשמעו כלפיה חצו כל גבול. ואומרים קריטים לפנינו, אל נירא ואל נחת, נחריף המאבק ככל שידרש וננצח גם ננצח בקרב הזה. אנחנו גם מודעים טוב מאוד לכך שחרב הדיקטטורה מונחת על צווארנו! אש המאבק ממשיכה לבעור באדום, ולא ננום ולא נשען, כי אנחנו שומרי ישראל! זה הזמן לחזור ולהגדיר, לחזור ולהחריף את המאבק. זה מה שצריך לקרות עכשיו,